כמו שדיווחנו מוקדם יותר, אותו בעל קיוסק בירושלים שליד הקיוסק שלו הראה פיצוץ, הוא הספיק להתקשר למשטרה בירושלים ולדווח על חפץ חשוד, כך זה נשמע. שלום לך שרון, אני מדבר מפיצוץ קיוסק בנייני האומה. כן. אז שמעתי יש פה איזה תיק. מה יש פה? איזה פה תיק מולך ליד התחנה. הלו? הלו? כבר אחד, תחנה מרכזית בנייני האומה, באחד הקיוסקים, נשמע כרגע פיצוץ. יש לנו מספר רב של מתקשרים להגיע זריז בבקשה. על כל הניידות זריז לשם, ניידת ראשונה מגיעה לזה דיווח. בקיוסק מול בניין האומה, מול בניין האומה פיגוע. אני מבקש לסגור בבקשה את הציר שמוביל משדרות שזר לכיוון רשת ים כאן ים, כל רשת ים לפני כדקה לערך נשמע פיצוץ באזור בנייני האומה. כל מי שיכול להגיע לשם נא להגיע. בכל הנראה מדובר בפיגוע.